איפה אני? הנה אני. עוד פעם הליצן הזה הגיע. כל הסטייק יצא לך 100 שקל. ותגיד לי, אתה באמת ליצן? אני ליצן אני קוסם כבר 27 שנים. אני יכול לקרוא לכולכם את המחשבות שלכם. אתה קורא מחשבות אתה? יאללה, בוא תקרא את שלי. תסתכל עליי. בום, הבנתי מה אתה חושב. נו דבר, מה ראית? דבר. אני קולט בן אדם שחולה על כסף. חולה על כסף. גם אני, תקרא גם לי את המחשבות. תסתכל עליי. הבנתי. נו, אז מה ראית? תגיד לי, מה ראית? וואלק, אתה ילד מיוחד, אתה ספיישל. שמעתם חבר'ה? אני ספיישל. תקרא את המחשבות של נועם, נו. כן, תקרא את המחשבות של נועם. אפילו לא בצחוק שלא תעיז אולי לקרוא לי את המחשבות. תסתכל עלייך, אני קורא את המחשבות שלך, בום! איזה וואלה בכי. נו, תספר לנו מה ראית אצלו. לא, אני חייב לדעת מה ראית אצלו. הכפרה עליך, אני מבקש, אל תספר להם. אני רוצה את כל הקנייה הזאת חינם, ומפה והלאה. כל פעם שאני מגיע 10 עד 17 שנים, כל מה שאני קונה חינם. ליצן עלק, איפה אני? הנה אני, ראשית קצבים אכלו אותה בגדול, יא חביבי!